אז ברוך ריאלית. הייתי בא אליו, תהיה ראש ממשלה, אתה כבודו מחבל לפי שזיפים. השיחה הזאת שתראו בין הנשיא לשעבר שמעון פרס לרב עובדיה יוסף, זיכרונם לברכה, התקיימה לפני 8 שנים. היה לי חבר ששמו היה משה דיין. משה דיין, שהיה חבר שלו. משה דיין. פרס הגיע לרב עובדיה לביקור חג שגלש מהר מאוד משיחה שגרתית של רב ופוליטיקאי על יחסי דת ומדינה לשיחה על אירועים בסדר היום העולמי. הייתי באמריקה, חשבתי עם נשיא שלהם, היה מאוד ידידותי. עוד יש עוד אחרת, מה הוא עשה עם נתניהו? הוא השפיל אותו. את כבודו, יש לו דרך ארץ בנו. תנהג בדרך ארץ, תקבל דרך ארץ. לא, מי שנוהג בדרך ארץ, מקבל חזרה דרך ארץ. בתקופה ההיא התרחשה מהפכה במצרים. אחים המוסלמים הדיחו את הנשיא חוסני מובארק. מה קורה עם מובר? הוא אומר, יש עכשיו מהפכה גדולה בעולם הערבי. זה אסון, כל אלה שהוא טיפח אותם. עכשיו שרים אותו לצוהר. מה שנים אותו א', שהוא גנב כספים. הוא ובנו בעיקר גמר. בכל ביש מופת. ב', שהוא לחץ ואסר אנשים, בעיקר האחים המוסלמים. מה בדמשק? בדמשק אסד על צרות צרורות, לפי דעתי גם הוא ייפול. הוא אומר שאסד בצרות צרורות ולפי דעתו גם הוא ייפול. גם הוא ייפול. השיחה הזאת בין שני המנהיגים התנהלה בחדר הספרים של הרב עובדיה. אחד הסמלים שנותרו מביתו של הרב הוא כיום מכון הספרים להוצאת ספריו, שאותו מפעיל בנו הצעיר הרב משה יוסף. הוא הוציא מכיסו כזרעי. מה עשית? אני ידעתי שאתה תעשה לי ככה, אז הקנתי אותך, ושמתי כזה, שאני אשחק את זה. השיחה בין השניים ידידותית וחברית. הרב עובדיה מצידו תופח על רגלו של פרס ומגיש לו פירות, אולם פרס ממוקד במטרה. הוא מנסה לשכנע את מנהיגה הרוחני של ש"ס לתמוך בהסדר המדיני עם הפלסטינים בעקבות האביב הערבי. אם אנחנו לא נעשה עכשיו שלום עם הפלסטינאים... מה אנחנו אומרים? אם לא נעשה עכשיו שלום עם הפלסטינאים... שוב פעם, כל הקיצונים ישתמשו בנושא הפלסטיני כדי להסיק נגדנו. אז כל הקיצונים השתמשו בנושא של הפלסטינים להסיק נגדנו. אנחנו חייבים להוציא את עצמנו מהסיפור של... ממה שמתרחש בעולם הערבי. ממה שיש בעולם הערבי, מהמחלוקת הזאת. זה נורא. מהמחלוקת נוראה. טורקיה בינתיים נגדנו. איראן נגדנו. עכשיו, אם מצרים חס ושלום תהיה נגדנו, אז אנחנו בודדים כערער בערבה. נשאר בודדים כערער בערבה. ואנחנו, אין לנו הרבה זמן. וכאן עובר הנשיא פרס לשכנע את הרב עובדיה מהו השיקול המרכזי של הערבים במסע ומתן לשלום. בעיקר עבור מי שנשאר באותו תפקיד גם היום. לפי דעתי אבו מאזן מוכן לשלום. והנשיא אמר שלפי דעתו אבו מאזן מוכן לשלום. והמרחקים הם לא גדולים. והמרחקים בינינו לא גדולים. וגם אני לא מציע לוותר על ענייני הביטחון. וגם הנשיא לא מציע לוותר על ענייני הביטחון. כבוד הרב מכיר את הערבים. אצל הערבים השיקול המרכזי זה כבוד. הוא אומר, כבוד הרב מכיר את הערבים שהשיקול המרכזי אצלם זה הכל כבוד. ואני אומר ל... שלום! ואני אומר לראש הממשלה, יש להבחין בין כבוד לבין ביטחון. והוא אומר לראש הממשלה שיש להבחין בין כבוד לבין ביטחון. תן לו כבוד, תקבל ביטחון. תן לפלסטינאים כבוד ואנחנו נקבל ביטחון. שמונה שנים אחרי השיחה הזאת, שני הדוברים כבר לא איתנו, מצרים הספיקה לעבור הפיכה נוספת והיחסים מול ארצות הברית השתפרו. וגם התחזיות הקודרות של פרס על התאגדות העולם הערבי נגד ישראל התבדו. רק נתניהו ואבו מאזן נשארו עדיין באותו המקום. עכשיו כבוד הרב, להיות השפעתך רבה. ויום ויש לכבוד הרב השפעה רבה. הנשיא מבקש. לא רק על אנשי דת, גם עליי. הוא אומר על כולם, גם עליו. אני אומר לך שאנחנו הולכים לעשות מאמץ לגמור את העניין. ראש הממשלה אומר שאנחנו
אי של יציבות באוקיינוס של שערות. אומר ראש הממשלה, אומר שאנחנו אי של יציבות באוקיינוס של שערות. זה לא מצב טוב. זה לא מצב טוב. זה שהאי לא משפיע על האוקיינוס, האוקיינוס משפיע על האי. כי האי לא משפיע על האוקיינוס, האוקיינוס משפיע על האי. צריך להרגיע את האוקיינוס.